שלום לכל תלמידי EasyWay, אנחנו פותרים שאלות מתוך מועד קיץ 2020, פרק עמוד ראשון, שאלה 9. מיכל צריכה לבחור קוד למנעול שיעמוד בתנאים הבאים, הקוד בין 3 ספרות, הספרות שיכולות להופיע בקוד הן 1, 2 ו-3, ספרה יכולה להופיע בקוד יותר מפעם אחת, ספרה אמצעית בקוד גדולה מהשתיים האחרות. כמה אפשרויות לבחירת הקוד יש למיכל, והתשובות הם מספרים יחסית קטנים מ-3 עד 9, אנחנו בשאלה מסוג קומבינטוריקה, בגלל שנשאלנו כמה אפשרויות. עכשיו, אבל פה אנחנו יכולים פשוט לפרוס את כל האפשרויות שקיימות, כי אנחנו רואים שבתשובות שאין הרבה אפשרויות, לא שקיימות עכשיו 100 אפשרויות כאלה, אנחנו מקסימום נעשה רשימה עד 9, ויכול להיות שבמקרה הזה יהיה לנו יותר נוח. אז בואו נראה מה, איזה תנאים יש לקוד של מיכל. הקוד חייב להיות בין 3 ספרות. אז ספרה ראשונה, ספרה שנייה, וספרה שלישית. הקוד, הספרות יכולות להיות מספרים 1, 2 או 3, זה מציינים גם שספרה יכולה להופיע יותר מפעם אחת, ושהאמצעית חייבת להיות גדולה מהשתיים האחרות. עכשיו שימו לב שנאמר שהספרה גדולה מהשתיים האחרות, ולא מסכום השתיים האחרות. זה פרט חשוב שצריך לשים לב אליו. אז מה זה אומר? נסתכל רגע על הספרה האמצעית שלה נתנו איזושהי מגבלה. האם הספרה האמצעית יכולה להיות 1? אם הספרה האמצעית 1 והיא צריכה להיות יותר גדולה מהשתיים האחרות, זאת אומרת שאין שום מספר בין 1 ל-3 שנוכל לשים בספרה השמאלית ובספרה הימנית שיעמוד במגבלה. אז אנחנו כבר מבינים שהספרה האמצעית 1 לא יכולה להיות. מה לגבי ספרה האמצעית 2? אז אם הספרה האמצעית 2, בשביל שהיא תהיה יותר גדולה מהספרה השמאלית, הספרה השמאלית צריכה להיות 1, ובשביל שהיא תהיה יותר גדולה מהספרה הימנית, הספרה הימנית גם צריכה להיות 1. אז 1, 2, 1 זה איזשהו קוד שעומד בכל המגבלות, וזאת אפשרות אחת. האם יש עוד אופציה שלפיה 2 תהיה הספרה האמצעית? לא, כי אם אנחנו נשבץ בכל אחד מהמקומות השמאלי או הימני מספרים כמו 2 ו-3, זה לא יעמוד במגבלה האחרונה, שאומרת שהספרה האמצעית צריכה להיות גדולה יותר מהשתיים האחרות. לכן אנחנו כבר מבינים שהספרה האמצעית מעתה ואילך יכולה להיות רק 3. אם הספרה האמצעית 3, איזה מספרים אנחנו יכולים לשבץ שיהיו קטנים יותר? אז 1 ו-1, אנחנו יכולים לשבץ גם 1 ו-2, ושניהם יהיו עדיין יותר קטנים מהספרה 3. אנחנו גם יכולים ליצור קוד, כמו שאמרנו, הספרה האמצעית 3, של 2 ו-1, 3 עדיין יותר גדול משתי הספרות האחרות, ואם 3 היא הספרה האמצעית, אז אנחנו יכולים גם ליצור קוד של 2-3-2, בו הספרה האמצעית עדיין גדולה מהשתיים האחרות. והאם יש עוד אפשרות, אם 3 תהיה הספרה האמצעית, לא ניתן יותר לכתוב 1 או 2 בספרות הימניות או השמאליות, כי כבר ניצלנו את כל האפשרויות עליו. זאת אומרת שאלו כל האפשרויות שיש למיכל ליצירת קוד. כמה אפשרויות כאלה יש? 1, 2, 3, 4, 5. 5 אפשרויות, ולכן תשובה אחת היא התשובה הנכונה פה.